שבת שלום, רוצה לראות שבת, תודה.
can buy that everywhere. אני שואל חברים, חברים, מי יש כמה? אני מנסה, אמרו לי משהו כאן שיש. אני מציע לכם לקחת את Спасибо.
C'est au bout là, c'est là. Thank you.
And they even offer No, I'm not going to do that.
את רוצה בואי תגיד לכם כל השאלה. פרק אני לא דיברת. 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 אני לא